הייתי מצד אחד אומר, זה נראה כמו איזשהו ניסיון פתטי של אבו מאזן בכל זאת לתת אותם. תראו מה קורה בבת ים בזמן שאנחנו מדברים, מנפצים שמשות של מכוניות. דניאל אלעזר, אנחנו איתך, אם אתה שומע אותנו, אתה יכול לדבר. אנחנו רואים כאן לינץ' בשידור חי דוריה. דניאל, יש מישהו בתוך הרכב? יש מישהו בתוך הרכב הזה? יש, ככל הנראה מישהו. רגע, אנחנו מנסים לראות אם יש או שהוא נחלץ וברח, אבל אפשר לראות איך ההמון פה פשוט מכה בזה אחר זה את הרכב, מנפץ את השמשות. יש פה אנשים גם שסרועים על הקרקע. אני לא חושבת שאנחנו חייבים להראות את זה בדיוק עכשיו בלי פילטר. דניאל, בוא נשמע את התיאור שלך. אנחנו רואים, אין דין ואין דיין, ופשוט כל מה שקורה ברחוב זה מה שאותם אנשים מעוניינים שיקרה באותו רגע, וזה פשוט לא יאמן, כי זה כבר 3 ימים המצב הזה, וכאילו איש לא נערך. בכל פעם מופתעים מחדש מדבר שהוא פשוט עומד בשער ועומד לקרות. נכון, ורק נאמר, המשטרה ידעה שהולכת להיות מתקפה, אמנם הם חשבו שזה הולך להיות ביפו, אבל מהרגע שהם הציבו את המחסום, לא עניין אותם מה קורה עם הפעילים. פשוט הם עשו פניית פרסה אחורה. גם בוא נסביר, המרחק בין בת ים ליפו הוא לא קיים כמעט, כן? אין פה, עד עכשיו הם היו צריכים כבר לטפל בזה, איך לומר. לחלוטין, אנחנו מדברים פה על מרחק של מקסימום קילומטר, אפילו פחות. וגם בשעה הזאת, אין פה נוכחות, הנה אנחנו ממשיכים לראות את האנשים פה, פשוט מרסקים את המכונית שעברה.